אני אשמח להתייחס דווקא מזווית קצת אחרת, כי, ואני נוצרת את לשוני. במסגרת השחיקה הגדולה שהייתה לנו של מושגי יסוד, דמוקרטיה, מחאה, הפגנה, חשוב לי להסביר לציבור שמה שהיה אתמול בערב, אותו קומץ, אני לא מדברת על האירוע המרכזי שהיה באזור הכנסת, אלא אותו קומץ שהתפרץ, חסם מחסומים עם לפידים בוערים והפר הרבה מאוד חוקים במדינת ישראל, זו לא מחאה. זו אנרכיה וזה כאוס, וכך כל גורמי אכיפת החוק, ובראשם גלי בהרב מיארה, היועצת המשפטית האמונה על אכיפת החוק במדינת ישראל, צריכים להתייחס לאירוע הזה. לא יכול להיות שאנחנו נמצאים בסיטואציה שיש גם מלחמה כלפי חוץ עם אויב אכזר, ויש לנו גם בפנים הארץ מציאות שבה אזרחים גם נחסמים להם רחובות במשך ימים שלמים, וגם תחושת הביטחון האישי נפגעת קשות. יש כאן הפקרות מוחלטת, ועליה ורק עליה לפעול, כי זה התפקיד שלה. אם היא לא מסוגלת לעשות את התפקיד שלה, או שתפנה בכבוד את מקומה, או שנבחרי הציבור שלנו יעמידו אותה על מקומה. אגב, היו כ-30 מפגינים מול הבית שלה אתמול, שגם כן, מה יש לכם ללכת להפגין מול הבית שלה? מהכיוון הימני. שם אמר לנו אחד המפגינים, הם קיבלו כנסות בסך 1,000 שקלים, הזהירו אותם. שיגיעו אליהם הבית הכנסות בסך 1,000 שקלים, אמר ביושר, עשינו רעש, באמת הפרנו את החוק, כי הרעשנו, החרימו לנו את המגפון, התייחסו אלינו בצורה מאוד נוקשה, וכנסו אותנו. אמרתי לו, מה יש ללכת עכשיו? את אומרת, הוא משהו מאוד מאוד חשוב. מאוד מאוד חשוב. צריך שוויון בפני החוק. בדיוק. השוויון בפני החוק הוא הדבר שגורם לאלימות. צריך להבין, זה גורם לאלימות. ולכן אם את שואלת אותי, בשביל לשמור על האחדות, ממשלת ישראל צריכה לפטר אותה ולשים שם מישהו שמסוגל ונכון, פשוט לתת לאזרחים שוויון בפני החוק.